אלעד, תמזוג לי הרבה אלעד. לאט סטיקסון. אין בעיה, נשמה. שים לי הכל, עד הסוף. עד הסוף. אני מעביר עד הסוף. רואה לכולם. רגע, דודי מעביר עד הסוף. קח דודי. טוב, לא, כמה שישאר. שים לו עוד. לא, שים לי כמה שישאר. עדי, לא שתית כלום, מה יש לך? אתה הולך ברגל. זה לך גם, תביא לך. לא, בסדר. זה לך. חבר'ה, אני רוצה להרים לחיים בשני דברים. איפה רואים? רגע, בעל הבית פה צריך להרים גם. כן. איפה רואים? בעל הבית. אוי, לך הבית. רגע, שני דברים אני רוצה להרים. רגע, לי יש גם משהו. לי יש גם משהו. דבר אחד, שהוא לא כל כך חשוב, אבל גם חשוב. בוא נעבור אחד. טרנס, איך זה נקרא? טרנס קוקס לרווקים. צודק. רגע, תביא לי כוסית. רגע, אל תשתה. ירד רוי! זהו, רגע. לא, אין עוד. הוא לא נותן לו לדבר, תן לו לדבר. רגע, יש נאום. אני גם רוצה. ספיץ'. רגע, דבר ראשון, קוקס בא בסביבת רווק. הכל פתוח ברווקים. מותר לעשות הכל. לחרבן, לחוס, הכל. להתחיל לדבר מלוכלך. דבר שני, לדבר מלוכלך. לא, רגע, שנייה, יש חוקים. תן לרועי, יש חוקים. הנה רועי. יש חוקים. מ-9:30 טאון הול בשבוע שני, סיטי הול שבוע שלישי. מ-9:30 כולם מחויבים לדבר מלוכלך. ברגע שהדיבור יהיה מלוכלך, הדתיים יתחילו להתחסן. אז נוכל להתחיל את הערב הבא. רגע, שנייה. רגע, מה יש לך? נגמר הבקבוק. מה לחיים? רגע, רצית להגיד עוד משהו? דודי גם אמרת, דבר דודי. דודי. אני בסוף, אני משפט אחד. דודי, נו. אני משפט אחד. רגע. לחיי אהבה. כמו שלאוניידיס אמר בסרט 300. כולם למען אחד. הוא לא אמר את זה. ואחד למען כולם. לא, הוא לא אמר משהו אחר. טוב, לא משנה. לחיים! לא. בשביל פניני, מה חייב? לחיים! רגע, עוד משהו קטן. עבד, מילה. משהו קטן. אביעד. זהו. חלש.